מתוך תקופה רצופת אתגרים, הצפון שלנו חוזר לזרום, להתמלא שוב בעשייה, תנופת גדילה, מהמסד ועד הטפחות, קומה אחר קומה, לבנות ולהיבנות. תמיד איתכם ולצדכם, גם בחוליות ישראל פועלים ללא הפסקה. כוחות מחודשים מתלכדים לזרימה אחת עוצמתית ומתפרצת, בכל האגפים ובכל המחלקות. זרם הולך וגובר של פיתוחים, טכנולוגיות ופתרונות חדשים, שנוצרו במטרה אחת, לתת לכם מענה לכל אתגר ולכל פרויקט. היום יותר מאי פעם, חוליות מגדירה מחדש מהי שותפות מקצועית ישראלית, אמינות, מחויבות והצלחה הדדית. אנחנו כאן כדי להניע אתכם קדימה, עם שטף של ידע עדכני, מוצרים ואפשרויות חדשות. אנשי חוליות ישראל כאן בשבילכם, מבתי המסחר, דרך האתרים, מדן ועד אילת, מתכנון ועד ביצוע, לחזק חיבורים קיימים וליצור חדשים, להרחיב את השירות והתמיכה ולהביט אל המחר, אל הדור הצעיר, אל עתיד חדש שנבנה מול עינינו. חוליות ישראל מגבירים את הזרם.